הוא כותב מכתב תנחומין לחסידים של מנדל הרדוקר, הוא עלה לארץ בטוף כיף למד זין. יחד עם חבורה גדולה של חסידים, כמה מאות חסידים היו, שלו פה בארץ, בהתחלה היו בצפת, ואחר כך הוא עלה לטבריה. כך אומרים שהיה בצפת, ואחר כך הוא עלה לטבריה, אמר שבצפת הוא לא יכול לישון בלילה בצפת, כי האוויר שם כל כך זך, זה לא בגשמיאס, גם גשמיאס הוא זך, אבל הוא התקן ברוכניאס, הוא ישמע שם כל הזמן קרוזים של מיילה, לא ניתן לו לישון, אז הוא עלה לטבריה, ככה מספרים. בטוף כיף ממחס, הרמנדל נפטר. הוא הלך חסידים בארץ, כמו מאות חסידים שהולכו אותו, וגם חלק שנשאר בחוץ לארץ. פה בארץ הוא עניות מאוד גדולה, אבל תראה, ואז יוסד את כל הכל לחבד, הוא החזיק אותו, הוא עושה כסף, שודרים, איירנס, מוסד היה. אבל תראה, הוא עושה מחסידים כסף, זה בעצם כל האיגרס קודש, שכמעט רובי קוקולה, זה מכתוב מהצדוקה, שזה היה, תראה, בדורש מחסידים, צדוקה, שיחזיקו את מנדלה, מנדלה, החסידים שלו. אבל תראה, החזיק את עצמו לתלמוד חובר של מנדל מיטבסקל, אך שמגיד נפטר, אז מנדל היה מבוגרים, גדול התלמידים, אז הוא תלמיד המגיד, שהם קיבלו המורות של מנדל, קיבלו אותו לרבה. ועד כדי כך, שמתי שמנדל מיטבסקל החליט לבוא לארץ, אל תרם להצטרף איתו. הוא הגיע פה עד חצי דרך, יש כל הסיפור, באמצע הדרך, אלתר בחוזר, מנדל מיטבסקל לוחץ עליו שיחזור, בגלל החסידים שם, שלא יישארו לבד, שהוא יהיה רב, אבל התחלה אלתר בו היו לו כבוד לבוא לארץ ישראל, יחד עם מנדל. אז יש סיפור מאוד מעניין, מתי שמנדל החליט לבוא לארץ, אז הוא עורך לקבל ברכס פריידה מהטולדס. ואל תראה בו היו גם כאן יחד עם מנדל מיטבסקל, גם הוא רוצה להצטרף, כל החבורה. ואחר הטולדס אמר למנדל, האם הוא זוכר שפעם אחת הנה אצל רבי שם טוב, ורבי שם טוב סיפר סיפור, ובתוך הסיפור נרמזי כל מה שיקרה איתך במשך החיים שלך. אם בזוכר כזה סיפור. אם בסיפור הזה הם רומרס שייסע לארץ ישראל. אז מנדל אמר, כן, עכשיו אני אנסה לארץ ישראל. נכון? בדיוק ככה. אז הטולד שאל אותו. הוא גם רומרס שיהיו בו אילוף להטולד וזה קבל ברכס פרידה. אמר כן, בגלל זה באתי, וקבל ברכס פרידה. אז ממה השיחה של צדיקים? טולדס ממשיך לשאול. באותו סיפור הועים רומרס, שיחד איתך יובה אבריך, ששמוי הוילך, מסוף הוילם והצויפוי. יובה איתך, איפה הוא? הטולדס היה לו גבות מאוד גדולות וכיסא את העיניים שלו, אז הוא כבר יוכל לא הראה. אז הרמנדל לוחץ ביד של אלתר רבי, וקירב אותו אל הטולדס, ואמר לו כן, זה האברך הזה. שעולה בה בשם טוב אמר שיובל איתו האברך שיהיה מסוף העולם ועד סופו. זהו. אבל שם אתה אומר, אבל איך שיהיה מסוף אלם הצפוי, אז הוא הגביע את הריס העין ורוצה לראות אותו. ואלתרבא סיפר את זה, אז הוא אמר, כשהוא הסתכל בי, נזדעזעתי. כי הטוב זה מאוד, אדם מאוד חריף היה. אז הוא אמר, כשהוא מסתכל עליי, נזדעזעתי.